ביקשתי ממך להיפגש לדבר על, על הנושא של פרופיילינג גזעני, racial profiling. אני אשמח קודם כל לדעת בכלל ממך לרגע, כי אתה גם מומחה ועושה כמובן בתחום, מה זה racial profiling בשבילך? כאילו, את הקונספט עצמו, אתה יכול להסביר אותי. תראה, כל הסיפור של הפרופיילינג זה למעשה פרקטיקה מאוד ידועה שלא רק המשטרה משתמשת בה, אלא שגופים ממסדים משתמשים בנושא של הפרופיילינג. אצל המשטרה זה יותר נוכח ויותר יומיומי, כי זה בעצם הדרך שלהם להתעמר בך. כלומר, ההיגיון שעומד מאחורי זה, זה שבעצם הם עושים את עבודתם, זה כלי עבודה בשבילם. כדי לוודא שאין פשיעה, שאין אלימות וכיוצא בזה. על פניו נשמע הגיוני, כן? כלומר, שאתה צריך איזה משהו לעבוד איתו. הפרופיילינג הוא בעצם תיוג אתני, שהוא מתייג אותך באופן, לא כי עשית משהו, לא כי עשית איזה שתנועה מחשידה, לא כי אתה נמצא במקום שבו יש איזה אירוע פלילי כלשהו, אלא בעצם היותך, אתה, אז מזהים אותך כאיזשהו איום על הסביבה. כלומר, אם אתה נמצא שחור, שהוא נמצא בתוך מרחב לבן, אז השחור הוא מהווה איום על המרחב הלבן. כאשר יש ערבי, והוא נמצא במרחב שהוא יהודי, אז כאילו ערבי מהווה איום על המרחב היהודי. כך למעשה בעצם הנושא של הפרופיילינג, זה בעצם הכלי שבו משתמשים. הרי ששוטר, אני לצורך העניין אסתובב עכשיו ברחובות, או אסתובב בתל אביב, יהיו אזורים שאם אני אגיע אליהם, אני אראה חשוד שם, לא מתאים לנוף הזה שם. עכשיו לשוטר, אין לו איזושהי יכולת, הוא לא בוחן לבקליות, הוא לא יודע. אם אני פושע, לא פושע, הוא לא יודע את זה. הדבר היחיד שהוא יודע זה שהוא מזהה אותי באופן הזה שאני שחור. עכשיו רואה שחור, מבחינתו, הוא רואה רגע, תמרור, שצריך לבדוק אותו. יש פה רגע עצירה של לבדוק בכלל אם אתה פושע או לא פושע. כלומר, עצם זה שאתה בעצם נוסע עליך את האור, את האור הגוון השחור, בתוך מרחב שהוא מאופיין על ידי הלובן שלו, הופך אותך לחשוד מיידי. והשוטר, לצורך העניין המפכ"ל רוני אלשיך אומר, טבעי שיחשדו בהם, ביוצאי אתיופיה, בישראל, זה בגלל שהם מזוהים יותר כאחרים בתוך הדבר הזה. הפרופיילינג, הדבר המרכזי בו הוא שהוא בעצם מנסה לאתר את האחרות, את האחרים שנמצאים בתוך הדבר הזה, את החשודים, החשודים המיידים. אז זה נכון לראות את זה בתוך, בנתב"ג שאתה תגיע, אתה תראה פרופיילינג בעיקר סביב הנושא של ערבים, מחבלים, טרור, עניינים, אז כל מי שנראה טיפה ערבי, בין אם הוא מזרחי, בין אם הוא ערבי, לעצור, לחפש ועניינים. שזה ככה בבנליות של היום-יום, אז שאתה אתיופי ואתה מסתובב ככה ברחובות תל אביב לצורך העניין, ברחובות ירושלים, אז טבעי שיחשדו בך ועוצרים אותך, זה הפרופיילינג. הבן שלי שיושב בגינה ציבורית, אני לא דואגת שיבואו שוטרים ויכסחו לו את הצורה ויעשו לו טייזר ויקחו אותו למשטרה, כפי שקרה עם יוסף סלמסה. אין לי את הדאגות האלה. יש לי היום את המודעות שזה מה שקורה לאנשים האלה, שמפחיד אותם. וזה לא קורה רק לאנשים, לגברים צעירים, זה גם קורה לילדים בני 12-13. בעצם להיות אדם שחור במרחב הלבן היום מעמיד אותך בסכנה גם כשאתה בגיל צעיר. לא רק מפני פקחי רשות האוכלוסין, גם כל מיני ביטויים גזעניים, אבל אם אנחנו מדברים על המוסדות, המוסדות בהחלט משדרים חוסר סבלנות לנוכחות שלהם כאן. כי מבחינתי אדם שאומר אני לא רואה צבע ואני לא מתערב, הוא שותף לגזענות, הוא שותף לפרופיילינג, הוא שותף לדיכוי. אז אני חושבת שיש לנו מחויבות כאנשים עם פריבילגיות לראות את העוולה, לראות אותה ולפעמים אפילו לנסות לפעול מולה. הייתי לפני, כששדה תעופה היה פתוח לפני כמה שנים, לידי עמד פלסטיני ממזרח ירושלים שתושאל שאלות שהן היו בעיניי לא הגיוניות. הוא שאל, מי שהפקח שאל אותו כל מיני שאלות כמו מה הוא מלמד ומה, אמרתי לו אני רוצה שגם תשאל אותי מה אני לומדת ומלמדת, למה אתה לא מתעניין בזה? זאת אומרת, ברור שזה היה
זה נעשה בצורה מנומסת, אבל זה להבהיר להם שהפרופיילינג ומה שקורה בעקבות הפרופיילינג שקוף לאנשים אחרים. שאלה, למה לצורך העניין השוטר יעצור אותי ולא יעצור אותך? למה? כאילו על פניו, יכול להיות שאני יותר משכיל ממך, יותר זה כאילו עשיר, לא משנה מה. בפועל אבל, אתה תהנה מאיזושהי פריבילגיה ללכת וללכת סתם כבן אדם, כאזרח, ללכת להסתובב, לנוע במרחב בחופשיות. שזה יגיע אליי, אני, אין לי את הפריבילגיה הזאת. יש את הטובים, יש את הרעים, יש את העליונים, יש את הנחותים. יש את הפושים, יש את האלה שנפגעים. השחור, בדרך כלל, הוא סוג של ארכיטיפ של כל הדבר שאתה לא רוצה לפגוש אותו. הוא אחר. השחור הוא עבריין, הוא פושע, קרימינל, לא טוב, מפחיד. כל הסטריאוטיפים, הסטיגמות שאתה יכול לעלות בדעתך, אוקיי? השחור מייצר את כל הדבר האחר. הוא למעשה סוג פרוטוטייפ של כל הדברים השליליים שיש, שאתה לא רוצה לפגוש אותו. אותו שוטר מתרגם את הסטריאוטיפ הזה ומשתמש בו בתור אמצעי עבודה. פנים מבחינתו, ייצוג של אותו סטריאוטיפ, אוקיי? ושהוא משתמש, מה זה גזענות? שהוא בעצם בתפיסה שלו, הוא מזהה אותי לא על פי דברים שעשיתי או על פי דברים שאובייקטיביים, אלא באופן סובייקטיבי הוא מזהה אותי כאיום, כפושע, כעבריין. זה בעצם הגזענות, אני אקרא לזה הגזענות הביולוגית, כן? שבעצם לוקחים את הדברים השליליים האלה וכורכים אותם בעצם עם העניין של גנטיקה, כן? אתה שחור, אתה פושע. המקרה של האלימות שהייתה ב-25 למאי ברחוב צ'לנוב ב-10:15 בלילה, שבו שוטרים תקפו שלושה אריתראים שישבו מחוץ למכולת, לא שמעו מוזיקה, שתו בירה, כפי שקורית פה בכיכר שעות הרבה יותר מאוחרות, תקפו אותם באלימות. אני חושבת שאחת הסיבות שהצלחנו לעורר הדים או למנוע, הרי הם מואשמו בתקיפת שוטר, אז אחד הדברים שעזרו זה שישראלים, שכנים שראו את זה, צילמו, ירדו, התערבו, השמיעו את הקול שלהם, זה הגיע לבית משפט. זאת אומרת, ההתערבות שלנו היא חיונית, היא פשוט חיונית. ברור שאנחנו לא יכולים אולי לעצור את הכל, אבל א', אנחנו יכולים לשים זרקור על זה, ובית לפעמים הוא באמת, זה יכול אולי אפילו למנוע משהו הרבה יותר חמור. קרה לי הרבה פעמים שעברתי בתחנה, באזור תחנה מרכזית, מדרך מפה לשם, וראיתי שוטרים שניגשים למבקשי מקלט, או שניגשים לאנשים בעל חזות כזו. אני כמעט תמיד ניגשת לשאול מה הבעיה, אם אפשר לעזור. כמובן שהשוטרים לא אוהבים את זה, אבל זה סוג של מסר גם לקהילה. אני רואה מה עושים לכם, אני אדע למה שעושים לכם, וגם למשטרה, אנחנו מסתכלים עליכם. כן, אני חושבת שצריך אולי להסתכל בסיטואציה, בוא נגיד, אולי לא צריך לקפוץ לכל סיטואציה, אבל אין ספק שגם למשטרה צריכה לראות שלציבור הלבן או הציבור הישראלי מתבונן על מה שקורה. הוא לא אדיש לזה. באמת צריכה להיות לנו מורבות, כי אנחנו יודעים שאיפה שיש כוח יש ניצול לרעה של כוח, ולראיה, ברשות האוכלוסין והגירה בבני ברק, הם לא מרשים לאף ישראלי להיכנס. המרכז, המקום סגור לחלוטין, אתה לא יכול להיכנס שם, אתה לא יכול להכניס שום ציוד צילום שם. אחוז הפשיעה בקהילה האתיופית יותר גבוה, לכן אנחנו עושים פרופיילינג במרחבים שהאתיופים מיעוט נגיד, או שרוב הוא לא אתיופ. הטענה הזאת של המשטרה, ולא רק של המשטרה, אלא בכלל של גופים מסוימים, שבעצם אומרים שאין פה פרופיילינג, שאין פה גזענות, אלא יש פה בעצם אוכלוסייה שהיא יותר עבריינית, יותר קרימינלית, היא שגויה מיסודה. בוא נתחיל מזה שבסוף רוב התיקים שנפתחים, סעיפי האישום העיקרים של חבר'ה ממוצא אתיופי, זה לא אונס, זה לא רצח, לא אלימות, לא תקיפה ודברים כאלה. שני סעיפי אישום העיקרים של בני נוער בטח, זה הלבת עובד ציבור ותקיפת שוטר. גם מספרים מראים שהקהילה האתיופית היא בכלל לא נמצאת בעולם הזה של הפשע. כמעט ולא. יש, אני לא אומר שאין בכלל פשע. יש, אבל ביחס למספרים האחרים מבחינת הפשע שיש בכלל ברמה רחבה, אצלנו אין משפחות פשע, אין לנו פה סוחרי סמים וכל מיני דברים כאלה. יש בקטנה. לא, אני לא אומר שזה מה שצריכים להעלים עין לגביו, צריך לטפל בסוגיות האלה של הפשע והכל. אבל בין זה לבין לצייר ולהגיד שהקהילה האתיופית היא קרימינלית או אלימה, היא ממש לא אלימה. האלימות מופנית כלפיה. הפשע מתבצע כלפיה. היא לא מבצעת את הפשע.
קודם כל, פרופיילינג יש לו השלכות מאוד מאוד קשות על קהילות. קהילה שסובלת משיטור יתר, קהילה שסובלת ממיתוג כקהילה עבריינית. ההשלכות הן תחושו של ניכור מאוד גדול. וכשיש ניכור גם בטח יש יותר נכונות, זאת אומרת, אולי אפילו לפעול על פי הניכור הזה. זה דבר שמחלחל לתוך הבן אדם. הצורך שלו כל הזמן להגיד, אני רואה את זה אצל קהילת מבקשי המקלט, אנחנו לא עבריינים, אנחנו לא אנסים, אנחנו לא גנבים. אני אגיד אפילו במאמר מוסגר, כשהתחיל העניין הקורונה, או גם כשהתחיל הנושא של חוק הפיקדון, דיברו שעכשיו הקהילה של מבקשי המקלט יפשעו יותר, יגנבו יותר, תהיה פשיעה כלכלית, כמובן יש את מי ששמח לתאר על האונס וכל מיני דברים כאלה. ואנחנו רואים שזה לא קורה. וכל פעם מחדש יש את העניין הזה של הם יפשעו. למה מישהו מבקש מקלט שהוא מועד לרעב, יפשע, הוא יפנה לפשע יותר מאשר ישראלי לבן? איפה זה? להפך, אני חושבת שלפעמים אנשים פריבילגיים, לפעמים, אגב, עבירות צווארון לבן, אנשים במחקרים מראים שהאנשים האלה נוטים לפשיעה הרבה יותר, הם יודעים שהם יכולים להתחמק מזה. דווקא מי שיש עליו לפעמים זרקור, הוא מאוד מודע לסכנה, ואני חושבת שיש לזה השלכות מאוד קשות על חברה ועל הלכידות של חברה. כשאתה מצביע על האתיופים כאנשים שמועדים לפשיעה, אחר כך אתה מגיע לבתי כלא, ומתוך 10 אנשים שהם נמצאים בכלא, 4 מהם אתיופים, יש פה בעיה מאוד מאוד קשה, לזכור שהם רק 140 אלף איש בישראל. זה קורה כמו בארצות הברית, זאת אומרת, המערכות, הענישה תהיה מוגברת גם למישהו שהוא פלסטיני, אתיופי, רוסי, מזרחי, אנחנו יודעים מי יושב בבתי הכלא. זה כל כך מסוכן, פרופיילינג. פרופיילינג זה דבר שבאמת מפורר אותנו מבפנים. גם אם אני לא קורבן של הפרופיילינג, כי אני פריבילגית, אם אני מתייחסת על המרקם החיים שלי, הוא פוגעני מאוד. תגיד, אני יודע שאתה גם בקשר מאוד, מאוד קרוב עם הקהילה של מבקשי המקלט. אתה יכול לחבר את זה גם לנושא הזה קצת? כאילו, יש שם בסוף, זה גם אנשים שחורים, people of color. תראה, הסיבה, נגיד לך, כאילו, הרבה פעמים שואלים אותי לגבי הנושא מבקשי המקלט, שואלים, האם הנוכחות של מבקשי המקלט בישראל יגביר את הגזענות כלפי אתיופים? כן? ואני תמיד גורס אחרת. שהנוכחות של אתיופים כאן בישראל, היא בעצם זאת שגרמה לאלימות והגזענות שיש כלפי מבקשי המקלט מאפריקה. הם סובלים בגלל, בעצם המדינה או הרשויות כאן, מעוללות למבקשי המקלט את מה שהם היו חפצות לעולל הקהילה האתיופית כאן. אבל כי אנחנו הקהילה האתיופית, ישראלים, יהודים, אז אי אפשר לעשות את הדבר הזה. את הקהילה האתיופית אי אפשר לקחת למתקן חולות ולהכניס אותה לשם. אבל למבקשי המקלט כן, בהרבה פעמים, לדעתי לפעמים, אני חושב שהתסכול של המדינה מוצא פורקן אצל מבקשי המקלט. כלומר, זה הסעיר לעזאזל שאפשר להתעלל בו. היה קשה, אפשר לעשות לקהילה האתיופית את מה שמעולים לקהילה הקהילה של מבקשי המקלט, אז עושים את זה להם, כן? עושים את זה להם. הסיבה שעושים את זה למבקשי המקלט, הגזענות, האלימות הזאת, הרדיפה הזאת, היא לא כי הם פה נמצאים בלי אשרות שהייה. זה לא בגלל שהם גנבו את הגבול. זה לא בגלל שהם מאגרי עבודה. כי מאגרי עבודה יש מאות אלפים. יש שוהים בלתי חוקים, 100,000 מקומות אחרים. אז זה לא בגלל שהם שוהים בלתי חוקים. גם זה לא בגלל שהם מהווים סכנה ליהדות. כי יש פה מאות אלפים של אנשים שהם ספק יהודים. שהם לא יהודים בכלל לפי הגדרה. אז זה לא עניין גם של ספק יהודים. זה לא שהם מרגישים שהחברה האלה מאיימים על צביונה היהודי של מדינת ישראל. זה קשקוש אחד גדול, זה רק אמצעי. הסיבה שרודפים את מבקשי המקלט, כי זאת מדינה גזענית שלא רוצה שחורים פה. היא לא רצתה לו את האתיופים, היא לא רוצה לו את הסודנים, לא את הרטריים, לא רוצה גם אף אחד שהוא שחור. רצו פה לבנות פה וינה, רצו פה אירופה. עכשיו, יש פה מזרח תיכון, אז אוקיי, קיבלו את זה שיש מה לעשות ערבים פה. יש, אין, הם נחלו לאף מקום. אבל גם להביא לפה את אפריקה, לפה את השחורים, זה משהו שלא מתקבל על הדעת. זה רוצים לשמור פה על הצביון של הצבע, לא על הצביון היהודי. היהדות לא מעניינת. כל אלה שרודפים מבקשי המקלט הם אוכלי שרצים, שאין להם קשר, שום קשר ליהדות.
אין להם שום קשר ליהדות, לא מעניין אותם מי יותר יהודי לא יהודי. יש להם עניין של מי לבן ומי לא לבן. הקשר בין, לצורך העניין, הפרופיילינג שיש סביב הנושא של הקהילה האתיופית, קהילה שחורה פה, לבין הסיפור של יעד אל-חלק בירושלים, זה יושב על אותו תשתית, על אותו תשתית תפיסתית. את יעד הוא מהווה איום לא בגלל הצבע העור שלו, הוא מהווה איום בגלל שהוא ערבי. ערבי הוא אחר. הוא בעצם קורא תיגר, הוא מהווה איום מעצם היותו ערבי, לא כי הוא עשה איזה משהו, אלא מעצם היותו ערבי הוא מהווה איום על המרחב היהודי. הוא מהווה סכנה. לעומת זאת, הפרופיילינג כלפי השחורים זה כי הם מהווים סכנה על המרחב הלבן. Okay? כמובן שיש קשר בין שני הדברים האלה. כי בסוף זה משתמשים באותו כלי, אותו אמצעי. הרי למה אותם שוטרים אגב, כן, קלם הייתה, ידם הייתה קלה מאוד על ההדק? זה לא כי עכשיו מדובר פה באיזה טרוריסט. הם לא ידעו שהוא טרוריסט. הם רק דמיינו, קישרו בין זה שהוא בן ערבי, לבין האיום שהוא מהווה, אז יש פה סכנה מיידית. את הסכנה צריך לנטרל אותה, כמה שיותר מהר. אסור לאפשר סכנה, אסור לאפשר לה להימשך. אותו דבר עם סלמונטקה. הרי בחור הזה בסוף, למה זה אמור להיגמר ככה? אז כמובן שזה רק הנקודת קצה, הרצח או ההרג של שוטר ששולף אקדח ויורה במישהו, זה הנקודת קצה. זה הדבר שמנסים להתרחק ממנו, אבל ביום יום, פוגש את סתם על דברים בסיסיים, אלמנטריים, שבסוף מה אתה רוצה סך הכל? להיות מסוגל, ללכת ברחוב, לנוע בחופשיות, לצאת לעבודה, ללכת ללמוד, ולחזור הביתה בשלום. בלי שבדרך שוטר יגיד לך, יזכיר לך, שאתה חשוד. זה כאילו הצבע האור שלך הפך להיות איזשהו עוד קין, שכל שוטר שרואה אותך, רודף אותך. וזאת הסכנה האמיתית. הדברים האלה, הרגילים, כי זה מזכיר לך שאתה לא שייך. מבקשים לך את תעודת הזהות. תציג, גמור את הסיפור. כאילו, מה אתה עושה לזה סרט? גם אני, בקשו ממני תעודת הזהות, אני אציג ואני אלך, אסיים. מה הם לא מבינים? וזה בעצם סוג של התעמרות. שזה בעצם עניין של פגיעה בזכויות הפרטיות שלנו. וזה תזכורת למעשה. תעודת הזהות זה לא העניין של רגע להכניס את הכיס, להוציא את התעודת הזהות ולהציג אותה. זה לא הסיפור הגדול. אלא למה בכלל היותי בעל צבע עור שחור, היותי שחור, זה חשד לכשל עצמו. זו הבעיה. זה האתגר המרכזי. כלומר, יעלה על הדעת, הרי בסוף אנחנו כל הזמן נזעקים שיש משהו כלפי היהדות. יש איזה אירוע אנטישמי בעולם, אז כולם זועקים, ראש הממשלה כותב על זה, הליגה להשמצה כותבת על זה, וכולם כותבים על זה ותייחסים לזה. למה? מה אתם? תפסיקו לפקוט. יש לכם מדינה, יש לכם מנו, למה אתם בוכים? לא, כי בסוף אנטישמיות כמו גזענות זה דבר שצריך להוקיע אותו, ואסור לנרמל אותו. אסור להפוך את זה לאיזושהי נורמה, לאיזושהי דבר של כאילו חיים איזה. אז יש גזענות, עושים לכם פרופיילינג, זה ידע, תחיים זה, יאללה, נחמד. לא, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא שחור, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא לבן, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהיא אישה, אף אחד לא רוצה שירדפו אותו בגלל שהוא להט"בי. אף אחד לא רוצה את זה. אנחנו רוצים לחיות בחברה שוויונית, שלא מסתכלת על הצבע שלנו, שלא מסתכלת על הלאום שלנו, שלא מסתכלת על הנטיות המיניות שלנו, שיסתכלו עלינו כאנשים שווים, כולנו שווים. ואין שום סיבה שבחלק יתאמרו ובחלק לא יתאמרו. זה העניין. פלסטיני במרחב של יפו, הוא יסבול מפרופיילינג. יכול להיות שהפרופיילינג יהיה מוסווה. למשל, אני ראיתי לפני כמה ימים בפייסבוק על זה שפלסטינים בלי מסכות ביפו יקבלו יותר דוחות מאשר ישראלים. מישהו שיש לו פחות חזות ישראלית. בעוד שמסביב קורים דברים אחרים, ולא, המשטרה ילכו על הנושא הזה. יש לי חברה שלומדת איתי, היא כבר סיימה, אני עוד לא, משפטים, והיא עם חיג'אב. מלוד, ועשינו עבודה על הגב על פרופיילינג, ועשינו ניסיון, נסענו היא ואני באוטו שלה לנסות להיכנס לשדה תעופה. זה היה מאוד מבלבל מבחינתם, מי אתן, למה באתן, מה הקשר ביניכם, זאת אומרת, אני עוברת יום יום, כאילו כשאני עוברת, לא יום יום, אני עוברת בקלות שם, אין לי שום בעיה, אף אחד לא עוצר אותי. אבל כשהייתי איתה, החיבור איתה, עצם הנוכחות שלי איתה, עורר הרבה מאוד שאלות. אני בתור גבר לבן, בחיים לא ארגיש את זה, איך זה במרחב ציבורי, ומתאמרים לך פשוט כי אתה נמצא שם במרחב הציבורי. עכשיו, ראיתי מקרים כאלה, התערבתי בהם גם לרוב, אבל אני לא יודע אם בצורה הנכונה. מה היית ממליץ לאנשים שרוצים להיות אלייז, שותפים, שרוצים להתנגד לגזענות, שרואים racial profiling, קורה באותו רגע? מה היית ממליץ
לבן אדם, לבת אדם, לעשות, איך הוא יכול או יכולה לעזור? שתיקה היא בטח לא פתרון, או אדישות לדבר הזה היא בטח לא פתרון. זה כמו, השאלה היא, כשאתה רואה עכשיו לצורך העניין איזשהו אבי שמתקיים. גבר או שוטר שמנסה להטריד מישהי מינית. האם אתה תגיד, אוקיי, מה אני יכול לעשות? כאן או שתתערב, אתה תנסה למנוע את זה, לעצור את זה. כי בסוף בעיניי, נכון שיש הבדל, זה לא בדיוק אותו דבר שאתה רואה שמישהו מתעסק עם מישהי, זה לא אותו דבר שמישהו בא, שוטר אומר, תציג לי תעודת זהות ומנסה להתעמר בעזרה. רק אני חושב שבסוף, ברגע שאנחנו כאזרחים נהיה יותר מודעים לדבר הזה, ואנחנו נבוא נגיד להציג בפני השוטר, נגיד לו שמה שהוא עושה זה לא חוקי, שזה לא מוסרי, שזה לא דבר שצריך להיות, אני חושב שזה לכשעצמו הוא דבר מאוד משמעותי. גם אם בסוף לצורך העניין השוטר יוצא, יעשה את מה שהוא יעשה ויעצור את אותו בחור, אבל אסור לשתוק כנגד הדבר הזה. הדבר שהכי בעייתי בכל הנושא הזה של מאבק של גזענות זה שיש אנשים שפשוט אדישים לדבר הזה. יש איזושהי מידה של אפתיות, של כאילו יש איזו גזירת גורל, שזה מציאות ואין לנו הרבה מה לעשות עם זה. אני אומר, לא, יש לנו הרבה מה לעשות עם זה. אתם רואים שוטר שמתאמר באזרח, לכו, תגידו לשוטר הזה, תעמדו, תחצצו, תהיו שם, תעמדו, בין השוטר לבין האזרח, קחו את הפריבילגיות שיש לכם, אתם כאנשים לבנים, אתם פריבילגים, לכם הוא לא יעשה את מה שעושה לאזרח השחור, תעמדו שם ותשתמשו בזה כדי למנוע את ההתאמרות הזאת. כלומר, אתה לקחת, כי בסוף אתה אומר, אצלך יש לי פריבילגיה, אני לא חווה את זה, אני רואה אנשים אחרים חווים את זה, סיטואציה שבה יש מישהו שחווה את זה, אירוע שקורה רגע לנגד עינינו מתגלגל, אתה יכול ממרום הפריבילגיות שלך לבוא לשם לבוא להגיד, אני לא מוכן לאפשר את הדבר הזה, אני לא מוכן שהדבר הזה יתקיים. הסיבה שאותו שוטר מרשה לעצמו לפגוע ולהשתמש בפרופיילינג סביב כלפי אוכלוסיות מסוימות, זה בגלל שהוא יודע שהאוכלוסיות האלה אין להם כוח פוליטי, אין להם כוח כלכלי, אין להם כוח מספרי, אז הוא מרשה לעצמו לעשות את הדבר הזה, כי לא יהיה מי שיגבי ממנו מחיר. אבל אתה, שאתה בא ואומר, אני אומר, אתה כי בממשלה, שאדם לבן בא ואומר, אני לא מוכן לאפשר את הדבר הזה, השוטר יחשוב כמה פעמים. אז פעם אחת הוא אולי יעשה שרירים, אבל בפעם השנייה, פעם השלישית, הוא יחשוב כמה פעמים לפני שהוא עושה דבר כזה, ואני חושב שזה חלק מן העניין של הסולידריות, של השיתוף פעולה ביחד. כי אם אותם אנשים פריבילגיים לצורך העניין שנהנים מהמצב הזה, כי זה באמת מצב שהוא אתה נהנה ממנו, כי שאותו שוטר עוצר, מעכב את אותו ערבי או את אותו אתיופי, זה בעצם כדי להגן עליך. זה להגן עליך ולשמור על הפריבילגיות שלך. ואם אתה בא ואומר, אני לא רוצה את הפריבילגיות, אתה צריך להיות מסוגל, מוכן, לבוא ולהגיד, אני מוכן לוותר על הפריבילגיות שלי, כדי שהעוול הזה לא יתקיים. שעה שאתה עושה את זה, אני מניח שזה במידה מסוימת השינוי הגדול. תודה. אני שוב, אתה כבר ניתן על זה קצת, זה שם לתת רגע, יש לך עוד. אתה יכול להצביע אולי קצת על הפארק, לחבר את הפארק לרשת פרופיילים, להגיד, כאילו, אתה מבין מה מתכוון? תראה. לעשות את החיבור למקום שאנחנו נמצאים. אנחנו עכשיו נמצאים בפארק, שלמעשה סוג של, פה עושים את האירועים של רחובות, לידינו פה יש את השוק העירוני, פה יש את הקניון. המקומות האלה, הפארקים, הם אולי המייצר הכי גדול של אותם חבר'ה, נערים, שנפתחים להם תיקים. מספיק עכשיו, אתה יודע, ערב חשיכה, יושבים פה חבר'ה, יושבים החברים, מספיק שהם ישבו כאן, כדי ששוטרים יבואו, יתאמרו בהם כל מיני פקחים למיניהם, מה אתם עושים כאן, למה אתם נמצאים כאן, ובקלות זה יכול להגיע לשיח של אותם חבר'ה שיגידו לו, מי אתה בכלל? מי אתה? לא שם עליך, או משהו בסיכון על זה, כדי שזה יהפוך להיות להעלבת עובד ציבור, ויסתיים גם בתקיפת שוטר, יגיע למשטרה. זה למעשה, המרחבים האלה מייצרים את הכמות הכי גדולה של אותם פושעים וקרימינלים שממלאים את בתי הסוהר. המקומות האלה, שאמור להיות פאק נחמד, אתה רואה, יש פה עגלות, ילדים, תינוקות, עניינים, הכל טוב יפה. רק מה? שעה שבע עם חשיכה, מספיק שישבו כאן כמה ילדים, חבר'ה צעירים, ישבו עם נרגילה, או ישבו עם, בכלל ישבו עם בקבוק וודקה, או לא יודע מה, או סתם ישבו. בואו נמשיך. זה התאמרות. והילדים האלה, אם הם לבנים, מה היה קורה? אז בגלל שהם לבנים, יש להם את הפריבילגיה, כן? לקבל גם יחס, גם אם שוטרים מגיעים, לקבל יחס ומכבד. לא של אדונות. כשהשוטר פוגש חבר'ה צעירים ממוצא אתיופי, הוא בא עם כל הפטרונות, עם כל האדונות של אני באפסיות.
אני הישות, אני המדינה, אני הכוח. ואתם תעשו מה שאני אומר לכם. אצל הבחור הלבן, הוא לא ידבר איתו באותה צורה פטרונית. הוא ישאל אותו, ויגיד לו, הוא יתייחס אליו כמו אח שלו הקטן, יתייחס אליו כמו בנדר שלו, יתייחס אליו כמו מישהו עם הרבה כוח, כן? כי הוא לא יודע מי זה אבא שלו, הוא לא יודע מי זה אמא שלו. הוא לא ירצה להסתבך עם הדבר הזה, כן? ומפינתו הוא גם, הוא לא רואה בהם איום. כן. הוא סך הכל רואה בהם ילדים, חברי ילדים, שיושבים מעשנים או שותים, הוא לא יודע מה. יותר מזה, גם אם הילדים הלבנים יתחצפו אליו ויקללו אותו, הוא עדיין יבליג. הוא עדיין יבליג, אבל הילד האתיופי או החברה האתיופים, זה לא. אתם צריכים לסתום את הפה, להגיד תודה. זה שאתם יושבים פה במרחב הזה בכלל, זה מעבר למה שמגיע לכם. ולכן ההתייחסות כלפי האתיופי זה יהיה עניין של פטרוני, של אני המדינה, אני הכוח, אבל כשזה יהיה ילדים לבנים, זה יהיה יותר בתשאול כזה נחמד עם חיוך, חצי צחוק, ואולי גם יביא להם קצת, יביא להם סיגרה או יליק להם את הגחל.